מה הולך חברים? התרגיל שאנחנו הולכים לסקר היום נקרא פרפר בישיבה כנגד מכונה, או באנגלית Pack Deck Chest Flies. התרגיל הזה הולך לעבוד אך ורק על שריר החזה, או בשמו הלטיני Pectoralis Major. תחילה נכוון את הכיסא לגובה המתאים. לאחר מכן נמקם את ידיות האחיזה בצורה כזאת ששתיהן נמצאות מעט מאחורי חגורת הכתפיים שלנו, וזאת על מנת לוודא שיש לנו טווח תנועה מקסימלי בעת ביצוע התרגיל. שימו לב שעלינו לשמור על קצב עבודה איטי ומדויק. שימו לב שבעת קירוב הידיים אחת לשנייה, אנו מבצעים סחיטה של שריר החזה פנימה. לאחר מכן נבצע הרחקה של הידיים לאחור, אך נוודא שהקצב לא משתנה. על מנת שנוכל לראות התקדמות מבחינה היפרטרופית, זאת אומרת הגדלת מסת השריר, נשתדל להגיע בכל סט לכשל או כמעט לכשל. הכוונה לכך היא להגיע למצב בו השריר לא יכול לבצע יותר את הפעולה. ולסרטון הבונוס, שימו לב שאם תצטלמו בסלפי מזווית תחתית בעת הישיבה במכונת הפרפר, היא תעשה לכם אפקט של אוזניים של חתול. איזה חזק, אה? תודה רבה שהצטרפתם אלינו ונתראה בתוכנית הבאה. עכשיו איך מחברים את השטות הזאת?